אז אני ביוקנעם עילית. רוני מאוד רצתה כיסא נדנדה, מצאה אחד מחיר טוב ושנראה טוב, יד שנייה, אחרי שהיא סגרה לקחתי אותו, אותו גדול, הנה. שוך פה, ואני חייב להגיד שהמקום קצת נראה כמו חור. אחלה מקום שיוצא עם סרט אימה. זה הקורסה. כלב טוב, כלב טוב. הייתי צריך לעבור בשביל זה. מקווה מאוד שרוני תהיה מרוצה ושזה היה שווה את זה. יאללה, הביתה. מה אתה חושב על הצבע?